לעניין אותך. תשמעי, דיברתי עכשיו אני עם החמל. אני כבר מהבוקר ככה בשיחות, פעם אומרים לי, הם מתקשר, הם יחזרו אליך, ויש תאמו בינינו שיחה וזה לא קורה. עכשיו, הבנתי עכשיו מהחמל, שהם שאלו לטלפונים, ממתי, אני אומרת, מאתמול. למה? בעיות משמעת. זה מאתמול, כן? כאילו, הוא דיבר איתך בבוקר, נכון? אתמול בבוקר, כן. אז כנראה שאחרי זה. עכשיו, ומה הוא עושה? אני לא יודעת, הם לא מפרטים, אבל אומרים בעיות משמעת. עכשיו, אני בכל מקרה התווכחתי שגם אם הוא שאלו טלפונים, לא יכולים לשלול לו טלפונים עם עורך דין. ובכל מקרה צריך לקשר בינינו. אז לא, הם לא רוצים, לא מאשרים. הממ"מ של הפלוגה ג' לא מאשר, כן? עכשיו, מה שנעשה, אני מתאמת ביקור, אני הולכת לבקר אותו מחר. אני אנסה היום, אבל אני לא בטוחה שאני אספיק. אבל אם זה, אם יצא ליום ללכת לבקר, אז אני בהחלט אלך. אם לא, כי הם סוגרים בחמש, את מבינה? הבנתי, כן. אם לא, אני אבקר אותו מחר. וזה במצב, אני עכשיו גם מדבר איתם השלישות בעניין, ומנסה להשיג מהם תשובות יותר טובות. ואם יהיה חדש אני אחזור אלייך. אוקיי, אבל זה חוקי שהוא גם לא יכול לדבר עם העורכת דין? בכלל לא, זה מאוד בעייתי. אני גם רוצה לטפל בעניין, במישור שבהמשך לטיפול שהיה מקודם, בעניין מניעת פגישה עם עורכת דין, שבעצם מנעו ממני להיכנס לפלא, ולא נתנו לי דאז לפגוש את עומר, כמה פעמים זה קרה. זה לא ממש חדש ומפתיע. אבל היו התכתבויות, זה הגיע כמעט לקדם בגץ, והמצב הוא כעת שכנראה הם מחליטים לעשות הסלמה שוב, אז אנחנו כן נטפל בזה בעניין הזה, זה בכלל, זה מאוד בעייתי. אני הולכת להכין משהו ולשלוח להם, אני או איזה ארגון גם לבחרת אדם, אז אני אתקן אותך מה קורה בעניין הזה. אוקיי. בסדר? אין שום בעיה. אוקיי. נהיה בקשר. תודה. תודה. בבקשה.